שמי אליאב קול, אני מלחין. לפני שנתיים סיימתי את לימודי התואר השני באקדמיה למוזיקה בתל אביב. לימדתי בשנתיים האחרונות במכללת לוינסקי, תיכון אלון ברמת השרון, קונסרבטוריון רמת השרון. בגיל צעיר אמא שלי התחילה ללמד אותי פסנתר, ומיד אחר כך עברתי ללמוד אצל מורים אחרים, פסנתר קלאסי. בתיכון התחלתי לחשוב על קומפוזיציה בתור המרכז של החיים שלי. בנוסף לנגינה בפסנתר, תמיד הלחנה הייתה חלק ממה שאני עושה, בין אם זה בגיל צעיר, באופן שבו לא רשמתי את מה שאני עושה, ובין אם זה בגיל מאוחר יותר, בתיכון, שהלחנתי בכל מיני ז'אנרים מוזיקליים, להצגות תיאטרון, מוזיקה קונצרטנטית, מוזיקה קלה. למעשה התחלתי להתמקד במה שאני עושה כיום ב4 שנים האחרונות, אולי מאז תחרויות האביב, מאז רביעיית המיתרים שלי, קרוסלה, שבמהלכה התחלתי בעצם לראשונה סוג של מחקר שהוא לגמרי עצמאי, לא משהו שמלמדים אותי באקדמיה, אלא משהו שאני חוקר אותו כי הוא פשוט מעניין אותי. מה שמאפיין את המוזיקה שלי זה היעדר גבולות. אני משתדל בכל יצירה לעשות את מה שצריך בשביל לבטא את הרעיון המקורי שהיה לי. אני לא מפחד להשתמש בצלילים לא קונבנציונליים, חריקות, דפיקות, רעשים. בסופו של דבר, המטרה שלי בכל יצירה היא להגיע לכנות אופטימלית. ואם זה אומר להשתמש בג'אז או בתכנים הרמוניים של מוזיקה קלה, או ריתמים, מקצבים גרובים, אני לא מנחית מהערך של הדברים האלה ומשתמש בהם כאוות נפשי. אופן העבודה שלי משתנה בצורה ניכרת מיצירה ליצירה. להתחיל בדף ועיפרון ולשרבט רעיונות ואחר כך לראות איך הם מתחברים או איך הם מתפרקים. להתחיל באיזושהי הקלטה של משהו ולנסות לפרק את זה ולמצוא איזה מרכיבים אני יכול לחכות עם כלי נגינה באמצעות טכניקות מורחבות. באותה מידה שאני משתדל בכל יצירה ליצור שפה מוזיקלית ועולם מוזיקלי עצמאי, מיקרוקוסמוס, גם תהליך הכתיבה שלי הוא בהתאם. כלומר, לכל יצירה יש את הסיפור שלה ואת איך שניגשתי לחשוב על הרעיון, איך נתקלתי במקור השראה וגם איך אני עובד החל מהשלבים הראשונים ועד לסוף. אני לא מפחד להשתמש ברעשים, לצד צלילים, באקורדים, לצד דודקפוניה. כל מה שצריך בשביל לבטא את הרעיון המקורי שהתחלתי ממנו. הפרויקט המשמעותי ביותר שהיה לי הזכות לעבוד בו, להיות חלק ממנו, זה פרויקט תדרים. במהלך הפרויקט המיוחד הזה הייתה לי הזכות לשתף פעולה עם מבצעים מדהימים, מנצחים מצוינים, בעיקר שהם מתמקצעים ומתמקדים במוזיקה חדישה, וגם בעצם לעזור לי להרחיב את השפה המוזיקלית שלי, השפה הקומפוזיטורית שלי. אני יכול להגיד שאת היצירה שעבדתי עליה עכשיו בדרמשטאט, שנקראת Music and Dance לפסנתר וצ'לו, כתבתי בהשראת הקשר, החיבור בין קנינגהם וקייג'. פרויקט אלכס הייתה הזדמנות נדירה לעבוד עם האמן אמיר מנדל. קבוצה של מלחינים קיבלו ממנו מספר תמונות, נתבקשנו לכתוב יצירות שתואמות את התמונה. בסופו של דבר התוצאה הסופית הייתה קונצרט בגלריית המדרשה. כל הקונצרט היה מין חוויה שאתה נודד בתוך התערוכה, וזה היה מאוד מעניין לתפור את הדבר הזה, אני חושב, גם לי כמלחין, ובהחלט אני חושב גם לקהל שהגיע.